פרק מ"ט לבני עמון. כה אמר אדוני, הבנים אין לישראל, אם יורש אין לו, מדוע ירש מלכם את גד ועמו בערב ישב? לכן הנה ימים באים נאום אדוני, והשמעתי אל רבת בני עמון תרועת מלחמה, והייתה לתל שממה, ובנותיה באש תצטנה, וירש ישראל את יורשיו, אמר אדוני, הלי לי חשבון, כי שודדה עי, צעקנה בנות רבה, חגורנה סכים, ספודנה והתשוטטנה בגדרות, כי מלכם בגולה ילך, כהניו ושריו יחדיו. מה תתהללי בעמקים? זב עמקך, הבת השובבה, הבוטחה באוצרותיה, מי יבוא אלי? הנני מביא עלייך פחד, נאום אדוני אלוהים צבאות, מכל סביבייך, ונידחתם איש לפניו, ואין מקבץ לנודד. ואחריכן אשיב את שבות בני עמון, נאום אדוני. לאדום, כה אמר אדוני צבאות, האין עוד חוכמה בתימן? אבדה עצה מבנים, נשרחה חוכמתם? נושו, הופנו, העמיקו לשבת יושבי דדן, כי עד עשיו הבאתי עליו, עד פקדתיו. אם בוצרים באו לך, לא ישאירו עוללות, אם גנבים בלילה, השחיתו דיים. כי אני חשפתי את עשיו, גיליתי את מסתריו, ונחבא לא יוכל, שודד זרעו, ואחיו ושכניו, ואיננו. עוזבה יתומך, אני אחיה, ואלמנותיך עלי תפתחו. כי כה אמר אדוני, הנה אשר אין משפטם לשתות הכוס, שתו ישתו. ואתה הוא, נקו תנקה? לא תנקה, כי שתו תשתה. כי בי נשבעתי נאום אדוני, כי לשמה, לחרפה, לחורב ולקללה תהיה בבוצרה, וכל עריה תהיינה לחורבות עולם. שמועה שמעתי מאת אדוני, וציר בגויים שלוח. התקבצו ובואו עליה, וקומו למלחמה, כי הנה קטון נתתיך בגויים, בזוי באדם. תפלצתך, הישי אותך זדון לבך, שוכני בחגבי הסלע, תופסי מרום גבעה, כי תגביה כנשר כנך, משם אורידך נאום אדוני. והייתה אדום לשמה, כל עובר עליה יישום וישרוק על כל מכותיה. כמהפכת סדום ועמורה ושכניה, אמר אדוני, לא ישב שם איש ולא יגור בה בן אדם. הנה כאריה יעלה מגאון הירדן אל נווה איתן, כי ארגיעה אריצנו מעליה, ומי בחור אליה אפקוד. כי מי חמוני, ומי יועדני, ומי זה רועה אשר יעמוד לפני? לכן שמעו עצת אדוני אשר יעץ אל אדום, ומחשבותיו אשר חשב אל יושבי תימן. אם לא יסחבום צעירי הצון, אם לא ישים עליהם נביהם, מכל נפלם רעשה הארץ, צעקה בים סוף נשמע קולה. הנה כנשר יעלה וידעה, ויפרוס כנפיו על בוצרה, והיה לב גיבורי אדום ביום ההוא, כלב אישה מצרה. לדמשק, בושה חמת וארפד, כי שמועה רעה שמעו, נמוגו. בים דאגה, השקט לא יוכל. רפתה דמשק, הפנתה לנוס, ורטת החזיקה.
שרה וחבלים אחזת כיולדה. איך לא עוזבה עיר תהילת קריית מסוסי? לכן יפלו בחוריה ברחובותיה, וכל אנשי המלחמה ידמו ביום ההוא נאום אדוני צבאות. והצתתי אש בחומת דמשק, ואכלה ארמנות בן הדד. לכדר ולממלכות חצור, אשר היכה נבוכדרצר מלך בבל, כה אמר אדוני, קומו, עלו אל כדר ושדדו את בני קדם. אוהליהם וצונם ייקחו, יריעותיהם וכל כליהם, וגמליהם יישאו להם, וקראו עליהם מגור מסביב. נוסו, נודו מאוד, העמיקו לשבת יושבי חצור, נאום אדוני, כי יעץ עליכם נבוכדרצר מלך בבל עצה, וחשב עליכם מחשבה, קומו, עלו אל גוי שלב, יושב לבטח, נאום אדוני, לא דלתיים ולא וריח לו, בדד ישכונו. והיו גמליהם לבז, והמון מקניהם לשלל, וזרתים לכל רוח כצוצי פאה, ומכל עבריו אביא את אדם, נאום אדוני. והייתה חצור למעון תנים, שממה עד עולם, לא ישב שם איש, ולא יגור בה בן אדם. אשר היה דבר אדוני אל ירמיהו הנביא אל עלם, בראשית מלכות צדקיה מלך יהודה לאמור, כה אמר אדוני צבאות, הנני שובר את קשת עלם, ראשית גבורתם, והבאתי אל עלם ארבע רוחות מארבע קצות השמיים, וזריתים לכל הרוחות האלה, ולא יהיה הגוי אשר לא יבוא שם נדחי עלם. והחטאתי את עלם לפני אויביהם, ולפני מבקשי נפשם, והבאתי עליהם רעה את חרון אפי, נאום אדוני, ושלחתי אחריהם את החרב עד כלותי אותם. ושמתי כסאי בעלם, והאבדתי משם מלך ושרים, נאום אדוני. והיה באחרית הימים, אשיב את שבות עלם, נאום אדוני.